טוב ד', דיני ברכות פרטיות ובו את ג' סעיפים. הורה מרקוליס, או שאר עבודת כוכבים, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שנתן ערך הפן עובר רצונו. ואם רואה אותה בתוך 30 יום, אינו חוזר וברך. ועידנה אין מברכים זאת הברכה, שהרי אנו מגודלים ביניהם ורואים אותו תמיד. אז פה בעצם אנחנו נכנסים לשאלה מה קורה אדם שרואה מסגד או כנסייה או מנזר. האם ומה צריך לומר או לברך עם שם המלכות, בלי שם המלכות. אז בעצם בגמרא בברכות בדף נ"ז עמוד ב' כתוב שאם אדם רואה מרקוליס, מרקוליס זה סוג עבודה זרה שעובדים אותה על ידי זה שזורקים לאבנים. יש כמה אבנים בנויות וזורקים אבנים וזה צורת העבודה. זה צורת העבודה. מה? לא, כדורסל, לפחות יש איזה רעיון לקלוע לתוך הסל. פה אין כלום, סתם, לזרוק. זה יותר, שתיים שיבוש, אבל זה יותר שיבוש. כן, יש מגדל של אבנים כזה קטן, וזורקים על זה אבנים, ככה זה, זה צורת העבודה זרה. קח דקה. אבל כי המוסלמים הם לא עובדי עבודה זרה, הם מאמינים באל אחד. בסדר, לא יודע, יש להם איזה משהו, סתם אמונה תפלה, זה אמונות, זה רוחות, זה לא... הם לא עובדים לזה, הם עובדים לבורא עולם. מאמינים באל אחד. אז העבודה זרה הזאת היא בעצם, השם של האמיתי זה כאילו, עם סמך בסוף. אבל בגלל שאסור להזכיר שם עבודה זרה, אסור להזכיר שם עבודה זרה, אז לכן החליפו את זה לקוליס. קוליס לשון לעג וקלס. אז מה זה מרקוליס? מרקוליס זה חילוף קילוס. מר בלארמית זה חילוף. כן? החילוף. לא. עבודה שרה עצמה קוראים לה קילו עם סמך בסוף. המר זה החילוף שלה, אז לכן קוראים זה מרקוליס. אז אם אדם רואה מרקוליס, אומר, בין בארץ, בין בחוץ לארץ, אומר, ברוך אתה השם מלוכי למלך העולם, שנתן ערך אפיים לעוברי רצונו. שנתן ערך אפיים לעוברי רצונו. מה העניין? העניין הוא שבעצם בורא עולם היה צריך להשמיד את מי שעובד עבודה זרה. כי לעבוד עבודה זרה זה מרד הכי גדול בבורא עולם. כן? אדם שאוכל נבלות וטרפות, זה לא מרד בעולם. פה זה מרד. זה, יש בורא לעולם, ואתה אומר שיש מישהו אחר. זה מרד בבורא עולם, כן? מי שאוכל אבל בשר חזיר, נגיד. זה לא מרד בבורא עולם. הוא אומר, אני מאמין שיש בורא לעולם, רק אני לא יודע, קשה לי, אני חייב לאכול בשר חזיר. משהו אחר. אבל אדם שעובד, אדם שעובד עבודה זרה, זה מרד בבורא עולם. כאילו הוא אומר, אתה לא בורא לעולם, אלא יש מישהו אחר שבורא לעולם. זה מרד בבורא עולם, או בשיתוף. אז לכן, אדם צריך לומר, אז לכן הקדוש ברוך הוא צריך להרוג אותם, גויים, יהודים, צריך להרוג אותם. הוא לא הרג אותם. על זה אנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שנתן ערך אפיים לעוברי רצונו. שנתן ערך אפיים לעוברי רצונו. זו הברכה שיש לנו. הרב אדם שמחלל שבת, הוא נקרא עובד עבודה זרה. הוא שקול כמי שעובד עבודה זרה. חמור, כאילו עובד עבודה זרה, אבל זה לא עובד עזרה. אז זה נתן ערך אפיים לעוברי רצונו. הראשונים דנים, האם דווקא על עבודה זרה שקוראים לה מרקוליס צריך לברך, או כל עבודה זרה? אז רבנו יונה בשם יש מפרשים כותב, וגם התוספות בשם רי, שדווקא מרקוליס. ולא שר עבודה זרה, למה? כי מרקוליס זה עבודה זרה שהיא מתחדשת. עבודה זרה הזאת היא מתחדשת. כל הזמן... זורקים לאבנים. כל הזמן היא מתחדשת, לכן שייך לברך עליה, כי זה משהו חדש. אבל עבודה זרה רגילה, שיש לך איזה פסל או צלם שמשתחווים אליו, אז הוא נמצא כל הזמן. הוא היה אתמול, והוא היום, והוא מחר. אז ממילא, מכיוון שאין התחדשות בסוג העבודה זרה, אלא רק העובד מתחלף, אבל העבודה זרה לא מתחלפת, אז העבודה זרה קיימת כל הזמן. לכן, לפי השיטות הללו, לא תקנו על זה ברכה. אבל יש ראשונים שחולקים ואומרים שאין הבדל. מה אכפת לי אם העבודה זרה מתחדשת או לא מתחדשת? סוף סוף יש פה עבודה זרה. צריך לברך, וגם אם אתה עושה את השם התוספתא, וכך פוסק השולחן ערוך. וכל עבודה זרה שרואים,
לא משנה אם זה מרקוליס, עבודה זרה אחרת, צריך לברך עם שם מלכות שנתן לך פעם לברר את צונו. אבל כף החיים מביא בשם כנסת הגדולה. הכף החיים מביא בשם כנסת הגדולה, הכף החיים מביא בשם כנסת הגדולה, שבכזה מצב צריך לברך בלי שם המלכות. מכיוון שיש לנו דעות בראשונים, שאם זה לא מרקוליס, אלא עבודה זרה אחרת, לא מברכים, לכן אומר הכף החיים בשם כנסת הגדולה, העבירים בלי שם המלכות. בלי שם מלכות. האמת שהכף החיים שם מצרף עוד דברים. אולי תכף נראה את זה בהמשך. על כל פנים, הלכה למעשה, אדם שעורה עבודה זרה, היום אין לנו עבודה זרה שקוראים לה מרקוליס. אין לנו את זה היום. יש לנו עבודה זרה רגילה. אדם שעורה עבודה זרה זה יכול להיות, למשל, כנסייה. מסגד. לא מסגד. כנסייה. כנסייה זה מקום שהנוצרים מתכנסים להתפלל. והם מוגדרים כעובדי עבודה זרה. אז אם אדם רואה כנסייה, על פי דין צריך לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך עולם שנתן לך פעם לברר רצונו. אבל יוסף כותב אף פי שהוא לא רואה את העבודה זרה בעצמה, רק את הבית של העבודה זרה גם צריך לברך. אבל המנהג הוא לברך בלי שום מלכות. גם בגלל שיש ראשונים שאומרים שרק על מרקוליס מברכים, והכנסת הגדולה אומר לחשוש להם, וגם בגלל שהבח חולק על הבית יוסף, והוא אומר שרק אם הוא רואה את העבודה זרה בגלוי, צריך לברך. אבל אם הוא רואה את הבית שלה, לא מברכים. לכן, יותר נכון לברך בלי שם המלכות. אבל מי שמברך עם שם המלכות, כשהוא רואה כנסייה, או כשהוא רואה מנזר, לא טועה. למה? כי כך הכרעת מרן השולחן ערוך. אבל על כל פנים, בלי שם המלכות, ודאי צריך לברך, שנתן ערך הפן עובר רצונו. אבל אם אתה רואה מסגד, שזה מקום תפילה של ערבים, שם אתה לא מברך שנתן לך פן עובר רצונו, כי הערבים כידוע הם לא עובדי עבודה זרה, הם לא מאמינים בשיתוף, הם סוברים שהנביא שלהם, כביכול כמו שיש ליהודים נביא שקוראו למשה רבינו, אז מיליוני הבדלות והבדלה, אז גם להם יש נביא שקוראו למוחמד, והוא כביכול מקשר ביניהם לבין בורא עולם, אבל הם מאמינים באל אחד, ולכן היין שלהם לא נאסר בענה, אלא רק בשתייה. אז ממילא לא מברכים על מסגד שנתן לך פנו עבר רצונו. יש משהו אחר שאומרים כשאומרים מסגד, זה נראה בהמשך הסימן. בית גאים יסח השם. בית גאים יסח, יחריב השם. עם שם השם. אבל זה כבר לא ברכה. על כל פנים, שנתן לך פנו עבר רצונו, מברכים על כל עבודה זרה שרואים, והם בימינו זה שייך בכנסייה או ב... או במנזר. תגידי בבקשה, מים קרים. מים קרים. אתה יודע איפה יש? תודה. כן? יש שירים שמאמינים בחתנו של אותו הטמא. אומרים, טוענים שזה כלל שם כן יותר בזר באסלאם. מה זה, של יש, של ימח שימו וזכרו? דמון בצפון נג'אב, דרום צפון עיראק, והם כן מעובדים בזר. שם, לא עשוים. לא מכיר את זה. יש להם ירח על כל מסגד ומסגד שלהם. מדבר במסגרת, על שמה אם הוא מדבר. הם עובדים לירח? הם עובדים לירח? יש צורת ירח, כן, השאלה אם זה שיש צורת ירח, הם עובדים לירח או לא עובדים לירח? הם חושבים שהירח הוא האלוה שלהם? הם מאמינים באותו התמה. אבל התמה הזה יכול להיות שבחינתם זה רק נביא, כמו מוחמד. שזה רק נביא של הישמעאלים. יש בחיפה, יש שם אגן גדול מאוד. הבאיים. דיברנו על זה, נכון? מה זה עוד? זה גן מאוד מאוד גדול, שהושקע שם עשרות אלפי דולרים. על זה אני בא לדבר. זה גן מאוד מאוד גדול, שהושקע בו עשרות אלפי דולרים. חיפה. ובסוף של הגן יש מין בית כזה, עם הקבר של אותו איש. זה דת שקוראים לה דת הבאיים. הוא קבור שם, כן, תודה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. הוא קבור שם. ויש נידון, האם מותר ליהנות מאותה גינה, להיכנס, להסתכל, זה משהו מאוד יפה. כי אם באמת הדת הזאת של הבאיים זה
עבודה זרה, אז הדין הוא שאסור ליהנות לא רק מעבודה זרה, אלא גם מינוי עבודה זרה אסור ליהנות. אפילו עיר שלמה שנבנתה לשם ניפוי עבודה זרה, אסור ליהנות משם. אבל אם זה לא דת נוצרית שמאמינים בו בתור אלוה או בתור שיתוף כמו הנוצרים, אלא זה דת מוסלמית שמאמינים בו בתור נביא, אז אין להם דין, אין להם דין של עבודה זרה, אז מותר ליהנות מזה. ראיתי קצת התכתבויות בדורנו שכותבים על זה, יותר נראה... מה? מה עבודה זרה כאילו? פרחים? לא. האיש... האיש הוא עבודה זרה. הוא עבודה זרה, ואלה הפרחים הם נוי עבודה זרה. למה עשו את זה? אם עושים את זה לכבודו זה נהיה... כן, כן. לייפות את המקום וכו', לכבודו זה נקרא נוי עבודה זרה. ואסור ליהנות מנוי עבודה זרה. זאת אומרת, המחלוקת אם הוא נחשב אלוה... המחלוקת אם הוא או שהוא נחשב נביא כמו מוחמד. זו המחלוקת. למעשה, זה לא דת עכשיו, זה דת שיצא לפני 150 שנה. כן? למעשה, מה שיותר נראה ומשכנע... תמיד היה שם? מה שהוא מת. מה שהוא מת. מה שהוא מת הקבר שם? כן. והם החליטו שהם דת חדשה? כן. והם שיפצו את הגינה. אין משהו את זה. יש להם עוד מקומות בעולם שהם עשו. אז... כל אומה צריך להיות לה את הדת שלה ואת הנביא שלה. כמו שיש ליהודים את הנביא שקוראים לו משה רבנו, ולהבדיל למוסלמים את מוחמד, אז הם יש להם את הבאים, כאילו איחוד דתות מה שנקרא. איחוד דתות. אבל באמת לעולם הם מאמינים שבורא העולם הוא אל אחד. הם לא עובדים לאותו האיש שלהם, אלא מבחינתם הוא רק נביא. ולכן אין איסור הלכתי להסתכל באותו גן יפה, אבל מכוער הדבר. מכוער הדבר להיכנס ולטייל ולהסתכל, כי סוף סוף זה דבר שנעשה לשם, אולי לא עבודה זרה, אבל זה מייצג. מייצג דת מוסלמית מסוימת, שזה ודאי נגד תורתנו הקדושה, כי אנחנו יודעים שיש לנו אל אחד ונביא אחד, והם החליטו שיש להם נביאים אחרים שזה שקר וכזב. ולכן איסור להיכנס לשם אי אפשר לומר, אבל זה מכוער. ובאמת הציבור... היראים מקפידים לא ללכת למקום הזה. מה? זה כמו מה? זה כמו ללכת למקום שמחלל לשבת? לא, זה ממש שני דברים נפרדים, אין קשר. זה... כן. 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 ברכה אחת. לא, פעם ב-30 יום, עכשיו אני בא לדבר על זה. טוב, אז אמרנו שאם אדם רואה עבודה זרה, הוא בברך עם שום מלכות, שנדעי אחר פעם לברך רצונו, אמרנו שהיום בימינו עדיף ולברך בלי שום מלכות, בגלל השיטות של הראשונים, שרק על מרקוליס מברכים, אבל מי שיברך עם שום מלכות, יש לו מה שיסבור, לא טועה. אבל מה עם הסלים של בודה דרון, כי אני גם שם לא? כן, זה עבודה זרה, בודה. עבודה זה עבודה זרה. מה? בהודו הפרה זה עבודה זרה שם. כן, אתה רואה את הפרה, אתה רואה עליה. אבל, הוא ברך מי שאומר, הוא צריך להגיד בית גאים, או שזה רק המסגד אומר בית גאים? אבל פה, גם להגיד למה, כי על הצד שלא צריך לברך, צריך להגיד בית גאים. כי הוא מרחב על המקום או על האנשים? על המקום. ואם... אנשים פה עובדים עבודה זרה, הם עובדים את העבודה הזרה הזאת, שזה מרידה בבריאה עולם, הקדוש ברוך הוא מעריך את המפיים, לא הורג אותם. את מי לא הורג? את האנשים? את האנשים, כן. צריכים לחלם, כן. לא תחלם, אני לא בא לדעת. כי משהו לא הורג אותם, הוא הורג אותם ואת המקום השם. כן, אנחנו יודעים שהוא לא הורג אותם. איך אתה יודע? אנחנו יודעים, רואים גויים עובדים וחיים, אנחנו יודעים את זה. רק צריך לראות את העבודה הזרה שהם עובדים. שפה, מפה יצא ערך הפיים. פה ניכר הערך הפיים. אם רואה אותה בתוך 30 יום, ולא חוזר ומברך. כל ברכות הראייה שאדם ראה פעם ב-30 יום, לא חוזר ומברך.
אפילו שהוא ראה ולא בירך, לא יודע, ראה מסגד או כנסייה, לא מסגד, ראה כנסייה או מנזר או סתם עבודה זרה ולא בירך, ואחרי שבוע רואה את זה עוד פעם, לא יכול לברך. כל ברכות הראייה ראה ולא בירך, הפסיד הברכה, כמו שלמד בסימן על שוט ח', אם אתם זוכרים שם בסעיף ג', שאם אדם ראה ולא בירך, הפסיד את הברכה ל-30 יום. גם בים אותו דבר, ראה ולא בירך, הפסיד 30 יום. רק שנייה אחת. אומר הרמ"א, והעידנא אין מברכים זאת הברכה, שהרי אנו מגודלים ביניהם ורואים אותו תמיד. אומר הרמ"א, לא מברכים. למה לא מברכים? כי אנחנו כל הזמן, כיוון שאנחנו גרים בין הגויים, אז כל הזמן אנחנו רואים עבודה זרה. אז יוצא שלא עובר עלינו 30 יום בלי לראות, אז צריך לברך. הרמ"א אומר שמברכים פעם 30 יום. לא עובר עלינו 30 יום בלי לראות, למה? כי אנחנו כל הזמן רואים. אז לכן לא מברכים, כך כותב הרמ"א. אתה לא רואה, כי אתה גדל בין היהודים. תכף אני אדבר עליך. אנחנו מדברים עכשיו על מה שהרמ"א כותב. הרמ"א אומר, כיוון שאנחנו חיים בין הגויים, אנחנו רואים את העבודה הזרה תמיד, ולכן אין אנו יכולים לברך, כי לא עובר עלינו 30 יום בלי לראות. אומר המשנה ברוך השם על הרמ"א בספר קטן ג', בדבר חדש, הוא אומר, מה הדין אם הוא לא ראה אותו 30 יום? הוא, נגיד, העבודה הזרה נמצאת בקצה השמאלי של הרחוב, 30 יום הוא לא עבר בצד הזה, עבר רק בצד הימני של הרחוב. 30 יום לא ראתה עבודה זרה. לא ראה. אומר המשנה ברורה בשם אלוהי הרמ"א, אף על פי כן לא יברך. חידוש. למה? כיוון שרוב העולם שהוא שוכן ביניהם רואים אותה, אז זה נקרא כאילו, אתה רגיל לזה כבר, אין פה, אתה לא מרגיש שאתה רואה פה איזה משהו חדש. כי רוב העולם שאתה גר איתם, הם רואים את העבודה זרה באופן קבוע. לפי זה, בימינו אנו, אנחנו גרים בארץ ישראל, ברוך השם. נכון שיש לא מעט מקומות שרואים עבודה זרה, בדרך לכותל, הר הזיתים שם, אתה רואה שם, עזוב מסגדים, אתה רואה כנסיות. אתה רואה כנסיות. אבל אי אפשר לומר שרוב העולם שאנו שוכנים ביניהם רואים אותה. אז אם באמת ראית את הכנסייה, ה-30 יום אתה לא יכול לברך, נכון. אבל אם לא ראיתי, פה אין את הסברה של אליהו הרבה שרוב העולם שאנו שוכנים ביניהם רואים אותה. אי אפשר להגיד כזה דבר, רוב העולם. רוב העולם בינינו בארץ ישראל לא רואים. יש מקומות בודדים שיש שם עבודה זרה, אבל רוב העולם לא רואים. אז לכן פה אין את הסברה של אליהו הרבה. אז אם אדם באמת 30 יום לא ראה עבודה זרה, לא ראה כנסייה, מעיקר הדין, הוא יכול לברך עם שם המלכות שנתן לך פעם לברך רצונו. רק כפי שאמרנו, המנהג הוא לברך את זה בלי שם המלכות, בגלל לחשול ששתות הראשונים שרק על מרקוליס מברכים. אבל מי שמברך עם שם המלכות, אינו טועה. דווקא על מה? כנסייה או מנזר, לא מסגד. מסגד בית גאים מסך השם. ברור? יש עוד הלכה מאוד, למה עדיף לא לברך עם שם מלכות? בגלל שיש שיטות בראשונים שרק על מרקוליס מברכים, אז אומר הכנסת הגדולה, ספק ברכות להקל. והכפחים הביאו אותו, אולם הכפחים מצרף גם את אליהו הרבה, אבל בפועל אני אומר שהמנהג הוא לברך בלי שם מלכות. אבל מי שמברך עם שם מלכות לא טועה. אבל צריך 30 יום שלא ראית אותם. באמת באירופה, היית שם בזה, איפה היית? באוסטריה? היית גם באוסטריה. ראית כל הזמן כנסיות שם? כן. כל הזמן. מלא. מלא. זה נקרא שוכנים ביניהם. אתה לא הולך לגור שם הרי, אז אתה לא יכול להגיד שאתה שוכן ביניהם. אבל כשהיית שם ראית כל הזמן. וגם באמריקה, אני לא יודע, באמריקה גם יש כנסיות שם? לא ראיתי. אה? לא עוד לא הגעת לשם? הגעתי, לא ראיתי. לא ראית כנסיות באמריקה. נראה לי שם מרוב ש... מרוב שהם תרודים, אין להם זמן לכנסיות וכל הדברים האלה. יש תרבות, כל שם את השכונות שלמות של יהודים. כן, זה ודאי ששם אין. פלט בושבלו, אבל במקומות של הגויים, סתם שיש כנסיות, לא? תרבות יום א' יש להם. כנסייה, בטח שיש. באים, כל יום ראשון באים? האוונגליסטים, איזה זרמים כולם עושים כנסייה. מה הם עושים שם בכנסייה, ידוע לך? מה הם עושים שם, חוץ מן השרים? הם מתפללים, משהו, מה הם עושים? ויש שם תפילה, ויש שם מתרכזים לתפילה. אני יודע שמתרכזים לתפילה ביום ראשון, אבל מה הם עושים? הם מבקשים כאילו מישהו משהו, מה הם עושים?
סתם מתכנסים? לא, זה מעניין, מה עושים שם? זה מעניין מאוד. מתאים לך לדעת. אני יודע, לא סתם שאלתי אותך, מתאים לך לדעת. מה הם עושים שם? אני מאמין שהקומר נותן איזה נאום או משהו. נותן איזה... ויידים, ויידים. נותן איזה שמוס. אבל מעניין מה הם עושים שם. התפעלות. ברגע שראית, אותו רעיון. אני מתפעל שהשם השאיר אותם חיים. השם השאיר אותם חיים כל יום. ובזברה היא צריך כל יום, כי כל יום כאילו באמת הוא מחיה אותם מחדש. אבל ההתפעלות מהדבר הזה. התפעלתי פעם בחודש. אותו דבר, הכותל. אדם רואה את הכותל, ברמת העיקרון כתוב בסימן תף קוף סמך, שצריך לקרוע. תף קוף סמך א', שצריך לקרוע. לומר, בית קודשנו ותפארתנו, בית קודשנו ותפארתנו, אשר הללוך באבותינו, היה לאל חורבה, לאל שריפה, וכל מחמדנו היה לחורבה, וקורע. אבל אומר הברכה, תף קוף סמך א', סעיף א', בית קודשנו ותפארתנו, אשר הללוך באבותינו, היה לשריפה, וכל מחמדנו היה לחורבה, וקורע. קורע, טפח, מצד שמאל, עד שיגלע את ליבו, כמו על אבי ואמו. זו הלכה. זו הלכה, אבל הברכי יוסף כותב, הברכי יוסף כותב שמי שגר בירושלים לא קורע. שמי שגר בירושלים לא קורע, למה? כן, אני אומר רבה, זה כיוון שאנחנו כל הזמן בעצם נמצאים במציאות הזאת שיכולים לראות. הפוסקים דנים, מה קורה בירושלים החדשה? מי שגר בירושלים של הרובע, או לומד שם בישיבת פורת יוסף, או ישיבות שם, אז ודאי שהוא לא קורע. מה קורה בירושלים החדשה? שמואל הנביא, בוכרי, סנהדריה, בית וגן, רנוף. למעשה, המנהג הוא שלא קוראים. למעשה, המנהג הוא שלא קוראים. אבל היא, למה? כי אנחנו נמצאים במקום שיש לנו אפשרות כל הזמן לראות, יש לנו פחות את ה... בוא נאמר, ירושלמי שהולך לכותל, פחות מתפעל ומשתאה מתל אביבי שבא לכותל. למה? אבל שתיהם חודשיים לא היו. יש מציאות כזאת של פיתו בסלו, כן? יש אווירה כזאת, בירושלים יש אווירה. אווירה. כן, של הכותל, כן. כמה זמן היית בכותל? הרבה זמן. יופי, אבל אם יבוא מישהו מראשון, שהוא גר בראשון, ותלכו ביחד, הוא יותר יתפעל ממך. כי אתה שכב... אתה רק ירד לירושלים, אתה מרגיש... כי אתה שכב אפשרות לראות כל הזמן. יש יום 24 שעות מסכמות הכותל. לא שזה מועיל לברכה. זה לא עוזר כלום, זה לא עוזר כלום. זה לא עוזר כלום, שום. לא עוזר כלום. זה לא עושה כלום. אדם שרואה דרך הסרטה לא יכול לברך. אדם שרואה דרך הסרטה לא יכול לברך. הרבה שואלים את השאלה הזאת. הרבה שואלים את השאלה הזאת. מה הדין? אני רואה עבודה זרה דרך הסרטה. רואה את הכותל? לא, לא עושה שום דבר. זה גם לא חוסם אותך. אם ראית עבודה זרה בדרך סרטה ואחר כך ראית אותה בך, אתה יכול לברך, זה לא חוסם אותך מה שראית. הסרטה זה כלום, בקיצור. כמאן דליטה. אז הירושלמים לא קוראים, אבל אלו שלא קוראים בירושלים, ושלושים מילואים בכותל, צריכים לקרוא. כאילו פעם אחת הם מברכים לירושלמים וכל אחר. לא, קודם כל לא מברכים, אין ברכה, זה קריאה, זה לא ברכה, זה רק פסוק. הפסוק תמיד, אני תמיד שאני הולך, אני אומר את הפסוק. פסוק תגיד, קריאה לא קוראים. קריאה פעם ב-30 יום, אותו דבר. הירושלמים לא קוראים, אבל מי שגר מחוץ לירושלים ובא... ואפשר להחמיר כאילו שישך לזה? כן, בטח, בוודאי כן, למה לא? אני אומר לאנשים. אדם יש לו חולצה, אתה צריך להרגיש את הצער. אני אומר, זה הצער. כנס, לא. לפני שאתה נכנס, מגיע לכותל, תלבש חולצה פשוטה, כן? אתה רואה את הכותל, תקרא, כנס לשירותים, תחליף אותה. אדם לא נעים לו להסתכל חולצה קרועה, תכנס לשירותים, תחליף אותה. צריך להרחיק כל פעם, אי אפשר לתפור את זה, רק תפירות גסות, וצריך להרחיק כמדומני, אולי כמדומני טפח, במקום הקריאה. כמדומני טפח, אולי שתי אצבעות, אני לא זוכר, כמדומני טפח. חוכא ואטלולא. חוכא ואטלולא. כי אם אתה יש לך חולצה של 180 שקל, והוא יש לו של 5 ב-100, ואתם עושים את ההקנאה, ואחרי שאתם יוצאים מהכותל, אתה אומר לך, אדוני, תוציא את החולצה שלך בבקשה. היא שלי, ואתה תיקח את שלי, אתה תעשה לו בלגן, אתה לא תיתן לו אותה, אתה לא מתכוון להקנות לו באמת.
זה חוכא ואטלולא, זה לא... חוכא ואטלולא זה אומר צחוק מצחיק. צחוק מצחיק. זאת אומרת, ההקנאה הזאת של להחליף חולצות, כאילו אני מחליף לך, אתה מחליף איתי בהקנאה, ואז אתה לא יכול לקרוא כי שלך זה שלי, ואני לא יכול לקרוא כי שלי זה שלך, צחוק מצחיק, זה נקרא חוכא ואטלולא. חוכא, חוכא, לחייך, ואטלולא, מטלטול כזה. צחוק מצחיק. זה הפתרון של צחוקים. וחייב, אין מקום להטיל בזה למי שלא ירושלמי לקרוא? אני לא יודע, פתרון, וכל הפוסקים, כל הפוסקים מביאים את ההלכה הזאת. כל הפוסקים, זה המשנה ברורה, זה חזון עובדיה, אור לציון, שחייב לקרוא, כולם מביאים, וגם מביאים שהקנאות האלה זה סתם שטויות. לאף הפכן אנשים, לאף הפכן אנשים לא קוראים. לא יודע למה. לפי דעת הרב, מי שרואה טלוויזיה עובד עבודה זרה? לא, הוא לא עובד עבודה זרה, אבל הוא עושה עבורות חמורות אחרות. יש עוד עבורות חמורות בעולם חוץ מעבודה זרה. לא, כי פרנדי, שאירה פחנה מכנת, שאירה טלוויזיה עבודה זרה. הכוונה היא שלא תפנו אל מדעתכם, זה הכוונה. אדם שמתעסק בשטויות, אז הוא עובר משום לא תפנו אל האלילים, לא תפנו אל מדעתכם. אבל אין לו דין עבודה זרה שהעין שלו יהיה נסך, לא. זו לא הכוונה. זו לא הכוונה. טוב, דרך אגב, כתוב ביורד דעה בסימן קופנון שאסור להתקרב תוך 400 לעבודה זרה. ועוד דבר כתוב שמה? לא שמה. עוד דבר כתוב בגמרא בעבודה זרה, ביור הלכה בסימן שינזיין סיבת הדבר מביא, שאסור להסתכל על עבודה זרה. אתה רואה מסגד, אתה לא יכול לעמוד, לא מסגד, כנסייה. כן, כנסייה, אתה לא יכול לעמוד להסתכל. זאת אומרת, סתם ראייה בעלמא, כן, כמו גוי. אסור לך להתבונן בפניו של גוי. כן? אתה עכשיו רואה גוי, אתה יכול להסתכל עליו הסתכלות מהירה, מה שנקרא, אבל... בלי ברכה, בלי קשר לברכה עכשיו. סתם מסתכל עליו, אבל התבוננות עמוקה, מה שנקרא, הסתכלות בראייה ממושכת, אסור על גוי, גם על עבודה זרה אותו דבר. גם על עבודה זרה. אותו דבר, זה גוי עכשיו. בתמונה על ידי גוי, משמע בביאור הלכה גם כן שאסור. אני צריך לבדוק את זה עוד פעם. ככה משמע שם, מדבר על דיוקנאות. ככה משמע שם. ככה משמע שם. זה שונה מהסברה של הרב או שיש לך דיוקנאות? לא, זה אותו דבר. אני אומר שעבודה זרה... אני מתכוון זה שונה מהסברה של הרב, שתמונה זה לא בלייב. אה, כן, לא, כי פה זה משהו שהוא משדר טומאה. אז לכן, אם אדם עובר במקום ורואה מסגד, לא על פה דין של שמירת העיניים, כן? הסתכלת, ראית, בסדר, אבל לא נתבונן בזה. מה איסור שם העניינים? לא, לא, לא. משפיע טומאה על הבן אדם. זה דבר טמא. כן, מה? בסדר, מה שצריך, צריך. מה שצריך, צריך. אם יש צורך, יש צורך, אבל סתם להסתכל, לא? הסתכלות תקבל סתם. סתם להתבונן בו. אז תגיד לו, שיקנה חולצה פשוטה, נו. אין לו עכשיו, הוא לא שואל אותה, נגיד לו את זה או שאני עכשיו לא עובד? אם אתה יודע שהוא לא ישמע, אז אל תגיד לו. טוב, אני יודע שישמע, אבל אתה יודע, אני לא... מה אכפת לי? ישמע או לא ישמע? אם הוא לא ישמע, אל תגיד לו, מוטב שיהיו שוגים ואלו מזדים. אבל אם יש לך ספק שמה ישמע, אז צריך להגיד לו. זה הלכה, זה הלכה בשולחן ערוך, זה לא משחקים פה. אף אחד לא עושה את זה, לא אף אחד, אבל הרבה לא עושים את זה, אבל זה הלכה. בן ש? סמוך על שולחן אביב. מה זה קשור? שמעתי שזרה שאם סמוך על שולחן אביב, אז... מה הקשר? אבל זה חולצה שלו, מה זה קשור? מה? חולצה שלו. מה לסמוך על שולחן אביב? שולחן חולצה שלו. טוב, מה? אמרתי, בחורי ישיבות שלומדים בירושלים, יש להם דין של ירושלמים. לא קוראים. מה? איפה שגורים מגילה בתת וב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.